10, 9, 8. רוקט מנקיז! הרוקט מנקיז גובים על טילים, אומנם לא אלופים אך לעולם לא מבטרים. כל דבר פשוט הם הופכים לקשה, יש להם ריח מסריח מהפה. רוקט מנקיז, רוקט מנקיז, רוקט מנקיז, בכל משימה ילכו עד הסוף, אך זכרו לא לתלות תקוות בכל דור. קופים על טילים, אותך קוש קוש קטנה שלי, ברלה ברלה צא החוצה. היי גס, יש לי רעיון מטורף, בוא נעביר את היום בלי שום הרפתקאות. סגור העסק וולי, לא משנה מה, בלי הרפתקאות. אמרתי בלי הרפתקאות, ואני מדבר גם אליכם פה. שמעתם את הקוף, צאו החוצה. רוקט מנקיז, אני זקוקה לעזרתכם, חרק ענקי ומפלצתי רודף אחריי. זה נשמע לי מאוד כמו הרפתקה. אנחנו נאלץ לוותר הפעם. בבקשה עזרו לי, פופי דופי. מנקיבל! אף מילה נוספת, אני כאן כדי... אין מצב! היא זקוקה לקוף אמיתי! כלומר, היא זקוקה לי! זמן להיות גיבור! רבותיי, אולי כדאי שתשמעו את הסיפור שלה לפני שתתחייבו למשהו. ייי! שהסיפור! הייתי לחודה במערכת יחסים ללא אהבה. לא רציתי להתחתן איתו, אבל החרק הענק והמכוער הזה הכריח אותי. או, אני חרק גדול ומכוער, ואני רוצה להפוך אותך לאומללה למשך כל ימי חיי. אז את צריכה להתחתן איתי, בז, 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 בז. הייתי מוכרחה לברוח מהחרק הנוראי הזה, מוכרחה פשוט. אני זקוקה לעזרתכם. הוא רודף אחריי, פופי דופי. ארט, פופי דופי, לקוף המתאים. גס בשטח. כוונתך, וואלי בשטח. גס, וואלי, גס, וואלי, גס, וואלי, גס. רוצים עוד פרקים של קופים על טילים? היכנסו לערוץ זום טון או חפשו אותנו ב-VOD.